שלום לכולם, אנחנו למדנו קצת על תחביר, ובאמת בשיעור האחרון עלתה השאלה, מה זה המילה לאמור? המילה לאמור היא כאמור מקור נטוי, ולכן אני עושה את הסרטון כדי להסביר לכם על המקור הנטוי, ואלו תפקידים תחביריים המקור הנטוי יכול למנה, וגם אני אתייחס למילה לאמור. המקור הנטוי הוא בעצם מקור, מקור זה אינפיניטיב, המקור הנטוי יש לו תוספת קטנה, יש לו את הלמד. אז בואו נראה. מה זה בכלל צורת מקור? צורה שמנית של הפועל. הצורה הזאת יכולה לתפקד גם כשם עצם וגם כפועל. לדוגמה, צאת זה מקור, מקור מוחלט. לצאת זה מקור נטוי. לכת, צורת מקור מוחלט. ללכת, צורת מקור נטוי. בוא, צורת מקור מוחלט. לבוא, צורת מקור נטוי. וכך, אותו דבר, שמוע, לשמוע, ראות, לראות, וכן הלאה, בכל השורשים. המקור יכול למלא את שני התפקידים גם כשם עצם וגם כנסו בעת ובעונה אחת. המקור הנטוי, המקור והמקור הנטוי יכולים לקבל סיומת של גוף, למשל בבואו, כהרימו, ליסריך. הסימן של המקור הנטוי כאמור, כמו שאמרתי קודם, הוא הלמד, ללכת, לעשות, לבוא. אבל לפעמים במקום למד יש לנו מם או בית או כף. למשל, בכתוב, באמור, כהרימו, מעשות את הדבר הזה. אז עכשיו אנחנו נעבור על התפקידים השונים שהמקור הנטוי יכול למלא. בעיקרון הוא ממלא את כל התפקידים של המשפט הגרעיני, שזה נשו, נושא, נשו ומשלים. אז אנחנו מתחילים ממקור נטוי שיכול למלא את התפקיד של הנושא. מקור נטוי יכול להחליף שם עצם ולבוא בתפקיד הנושא של הפסוקים. בדרך כלל מקור נטוי בתפקיד נושא בא במשפט שמני שאין בו פועל, או בפסוקיות שיש בהם את הפועל היה. במקרה הראשון שלפנינו, ביהושע כ"ד 15, מוצג משפט שמני שבו הנשוא הוא המילה רע. מה או מי רע? התשובה לשאלה היא לעבוד, לעבוד רע. המילה לעבוד באה כמעין שם עצם. כאילו כתוב, העבודה היא רעה. במקרה השני, ביהושע כ"א 20, יש לנו דוגמה של פסוקית עם הפועל היה. כי מעת אדוני הייתה לחזק את ליבם. מה היה? לחזק. זה מה שהיה. כן? לחזק היה מעת אדוני. המקור הנטוי יכול כמובן לשמש איזושהי השלמה או הרחבה של פועל נטוי. ואנחנו רואים פה מספר דוגמאות. בדוגמה הראשונה בראשית י"ט 30, כי ירא לשבת בצוער. ירא לשבת בעצם זה הגרעין של המשפט. כאשר הנשוא הוא ירא וההרחבה של הנשוא לשבת. אותו הדבר בבראשית ל"ז, וימאן להתנחם. בדברים כ"ה 7 אנחנו רואים שההרחבה הזאת היא קצת, שני הרכיבים מרוחקים זה מזה, ואם לא יחפוץ, המילה לא היא כאן שלילה, שהיא חלק מן הנשוא, נשוא בשלילה, לא יחפוץ האיש לקחת את יבימתו.
ובדוגמה האחרונה אנחנו רואים גם כן שלילה, כשהשלילה באה על הרכיב של ההרחבה של המסו, וגם אל נתן ודליהו וגמריהו הפגיעו, זה הפועל הנטוי, הם הפגיעו, ומלך, לבלתי סירוף את המגילה. עכשיו, היה, אם זה היה בחיוב, אז היה, הפגיעו לשרוף, אבל הלמד של המקור הנטוי נצמדה כאן למילת השלילה, בלתי. ולכן אנחנו מוצאים לבלתי סירוף. אז מאחר שראינו בשיקופית הקודמת שהמקור הנטוי יכול להיות משלים לפועל, זאת אומרת שהוא מרחיד את הפועל, עכשיו אנחנו נדבר על איזה סוג של משלימים יכול המקור הנטוי למלא. המקור הנטוי יכול לשמש תיאור זמן, תיאור מרחב, כלומר מקום, תיאור מטרה, תיאור תוצאה, ואולי עוד כמה סוגים. בואו נקרא. ויבואו מכל העמים לשמוע את חוכמת שלמה. זה תיאור מטרה. כן, בשביל מה העמים באים? כדי לשמוע את חוכמת שלמה. ולבן הלך לגזוז את צונו. גם כאן, למה לבן הולך? הוא הולך כדי לגזוז את צונו. לעשות הרע בעיני אדוני, להכעיסו. מה התוצאה של לעשות הרע בעיני אדוני? להכעיס אותו. אז כאן יש לנו תיאור מטרה. ולמזרח ישב עד לבוא מדברה. הדמות שעליה מדובר בעצם היא שולטת באיזשהו שטח, יושבת בה, ותיאור השטח, תיאור השליטה בשטח, זה עד לבוא מדברה. בדוגמה האחרונה אנחנו רואים את המילה לאמור. וידבר אדוני משה לאמור, בוא דבר אל פרעה, מלך מצרים, וישלח את בני ישראל מארצו. אז במקרה הזה אנחנו רואים שהמילה לאמור מציגה איזשהו הסבר. פעמים רבות המקור הנטוי בעצם הוא פסוקית של, פותח פסוקית של הסבר. במקרה הזה המילה לאמור מציגה את הדיבור הישיר. הדיבור הישיר מופיע אחרי פעלים כמו וידבר, ויומר, ויזעק, ויתפלל, כל מיני פעלי אמירה. אותו מבנה אנחנו מוצאים גם בפעלים שמדברים על תודעה, כן? שמיעה, חשיבה, וישמע, ויחשוב, ויר, וידע. אחרי הפעלים, אחרי המקור הנטוי של הפעלים האלה, אנחנו מוצאים איזשהו משפט שקשור למקור הנטוי של פעלי התודעה. המקור הנטוי יכול גם לשמש כנשוא של פסוקית. הוא מחליף את הפועל הנטוי. ואז אם הוא בא בתפקיד של נשוא, אז הוא גם שולט, גם בנושא וגם בנשוא. לפעמים רק אחד מהם. יש לנו כאן דוגמה. ולמה הבאתם את קהל אדוני אל המדבר הזה?